שלום, שמי רפי אלבו, ואני כאן בשביל לדבר איתכם על שיווק פרסונלי. מה קורה כשדאטאבייס פוגש קריאייטיב? שיווק פרסונלי זה תחום מאוד מאוד מורכב, הוא מלא מינוחים שאנחנו ננסה לעשות בהם סדר. דאטאבייס מרקטינג, שיווק מבסיסי נתונים, ביזנס אינטליג'נס, דאטה ווירהאוסינג, CRM, one-to-one מרקטינג, שיווק אחד לאחד. המון מינוחים שכולם סביב נושא אחד, שיווק פרסונלי, תקשורת שיווקית ממוקדת לקוח. שיווק פרסונלי, מה זה בכלל? לפני שנתחיל לדבר על case studies, דוגמאות, המון תוכן, אני רוצה להתחיל בסרט קצר שבעצם הוא תמצית של הכל. Good afternoon, Aston 146 is ready to taxi. Mr. Smith boarded? Just a minute, I'll just check for you. Okay. He's just boarded. Okay, go! Mr. Smith, can you look outside? There's a message for you. Yes! בסרט שראינו, אותה חברת תעופה שקוראים לה בריסל איירליינס, יצרה קמפיין פרסונלי מאוד מתוחכם. בניגוד להמון חברות אחרות שיוצרות סרט פרסום, מקרינות אותו בטלוויזיה, בערוץ 2, ומפציצות אותנו עם שלטי חוצות, רדיו ומדיות המוניות, שבועיים אחרי שהקמפיין שודר בטלוויזיה, כל חברי הנוסע המתמיד, תוכנית הנוסע המתמיד של בריסל איירליין, קיבלו דיוור ישיר מודפס בצבע מלא הביתה. כל לקוח קיבל מסר פרסונלי לחלוטין, רלוונטי אליו, שהיה כתוב עליו. ראו את המסלול שראו בסרט, והיה כתוב על המסלול, באנשים ממש אמיתיים עמדו על המסלול ויצרו את הצורה, רפי, you have a message. דמיינו לקבל דיוור ישיר הביתה, שעל גבי המעטפה רואים מסלול המראה, בשדה התעופה בן גוריון, שעומדים עליו קרוב ל100 אנשים, שעומדים בצורה של השם שלכם, או שלי, רפי, על המסלול, בצורה של אנשים. אימג' ריאליסטי לחלוטין, תמונה מדהימה, שכאילו צולמה במיוחד עבורי, עם 100 סטטיסטים, תאורה, במאי. תכפילו את זה עכשיו ב-350,000 אנשים שונים, שכל אחד מהם קיבל תמונה של אותו מסלול, ואנשים מסודרים לפי השם שלו או שלה. לפני 10 שנים, לעשות כזה קמפיין, להפיק 300,000 גלויות מודפסות בצבע מלא, שהתמונה מתחלפת מבן אדם לבן אדם, ויוצרת את השם מאנשים אמיתיים על המסלול, פרויקט כזה היה עולה $300,000. היום, בזכות טכנולוגיה מאוד מתקדמת, למשל, טכנולוגיה של Image Personalization, תוכנות שיוצרות את זה, של HP Indigo לדוגמה, או שחקנים בתחום הענף של הדפוס הדיגיטלי, להפיק כזה קמפיין, העלות פר יחידה כבר לפעמים מגיעה למצב של 15 סנט ליחידה. שיווק פרסונלי, הרבה פעמים מייחסים אותו לדיוור ישיר, לדפוס דיגיטלי, לשיווק מבסיסי נתונים, למערכות מידע טכנולוגיות, לדאטה. אין דבר יותר מוטעה מזה. שיווק פרסונלי זה לא דפוס דיגיטלי, זה לא תוכנות,
זה לא דיו מיוחד, זה לא מחשבים. שיווק פרסונלי זו פילוסופיה שלמה. זו בעצם תפיסה שיווקית. תפיסה של תקשורת שיווקית שנוגעת בנמען באופן אישי, באופן רלוונטי שנוגע לו ברגש. אין מותג אחד על פני כדור הארץ שאני מכיר שלא מעוניין שהתקשורת השיווקית שלו תיגע ברגש של הלקוחות. וזה שיווק פרסונלי. שיווק פרסונלי היא תפיסה שלמה. אחת השאלות שאני שומע המון כשאני נפגש עם לקוחות, מנהלים, אנשי שיווק בארץ ובעולם, היא האם שיווק פרסונלי יכול לתרום לרווח? האם זה לא יקר מדי? עוד שאלה שאני שומע המון, האם שיווק פרסונלי תורם למיתוג, תורם לתדמית שלנו? התשובה היא חד משמעית כן לשתי השאלות. בהמשך אנחנו נציג המון דוגמאות לאיך עושים שיווק פרסונלי נכון, איך מותגים עושים קמפיינים פרסונליים נכון, שתורמים באופן מאוד משמעותי לשורה התחתונה והעליונה, להכנסות ולרווח, וגם, ולא פחות חשוב מזה, תדמית, למיתוג. קמפיינים פרסונליים יכולים להיות מאוד אפקטיביים ככלי מיתוגי, רגשי ותדמיתי. למה אני כאן? רציתי לשתף אתכם בהמון ידע שנצבר. במהלך 10 שנים האחרונות חקרתי לעומק ולרוחב מותגים מכמעט כל סקטור פעילות אפשרי בארץ ובעולם, בהקשר של איך הם משתמשים בשיווק פרסונלי, בתקשורת שיווקית ממוקדת לקוח, כדי להשיג מטרות שיווקיות. בשנים האחרונות נחשפתי לחברות מתחום הקמעונאות בתחום המזון, קמעונאות לא מזון, אופנה, לייפסטייל, תכשיטים, פיננסים, חברות תקשורת, חברות ביטוח, חברות מתחום מוצרי הצריכה, כמעט כל סגמנט אפשרי שהוא משתמש בשיווק פרסונלי, ואנחנו נחלוק איתכם את הדוגמאות או חלק מהם. אחד העקרונות הכי חשובים והכי בסיסיים בשיווק הוא העיקרון שמופיע כרגע על המסך. באנגלית זה נשמע תמיד יותר טוב. Customers are hard to win, but easy to lose. מאוד קשה לנו לגייס לקוחות, והרבה יותר קל להפסיד אותם. זה כל הרעיון של שיווק פרסונלי. אחד מהעוצמות של שיווק פרסונלי, של תקשורת שיווקית שמגיעה אליי באופן רלוונטי, היא העוצמה בכך שהיא תומכת בשימור לקוחות. בעשור האחרון ישנה מגמה מאוד מורגשת של מעבר מתקשורת שיווקית, מה שאני קורא לה תקשורת תעשייתית, לתקשורת שיווקית פרסונלית ממוקדת לקוח. ואני אסביר למה אני קורא תקשורת תעשייתית. תקשורת תעשייתית היא אותה תקשורת שכולנו נחשפים אליה ב-90% או אפילו יותר מהזמן. מסרים שהם one size fit all. סרט פרסום אחד, מודעה בעיתון שמעוצבת בצורה אחת, שפשוט מופצצת במדיה, כולנו רואים את אותו מסר בדיוק. שום דבר לא מתחלף בתקשורת. תקשורת שיווקית ממוקדת היא תקשורת שיווקית שמשהו אחד או יותר בתוך צורת התקשורת מתחלף מנמען לנמען. זה יכול להיות שם, תמונה, סאונד, עיצוב, צבע. זה יכול להיות שילוב של כל הדברים ביחד או חלק מהם. משהו משתנה מאדם לאדם. תקשורת שיווקית פרסונלית חייבת להיות מובנת ומיושמת, בעיקר אצל אנשי שיווק ואצל אנשי קריאייטיב, אנשים יצירתיים, ולא אצל אנשים טכניים, אנשים שקשורים למערכות מידע וטכנולוגיה. ואני אסביר למה אני מתכוון.
המון פעמים כשמותג מגיע למצב שהוא מתחיל ליישם או רוצה ליישם קמפיינים של טכנולוגיה של שיווק פרסונלי, מי שמוביל את המהלך הם לא אנשי השיווק, אלא עוברים למערכות המידע, לאנשים הטכניים. לפני 1.5 שנה קיבלתי דף פירוט של החשבון החודשי שלי מאחת מחברות האשראי שאני מחזיק מספר כרטיסי אשראי שלהם. חברה מצוינת, מאוד גדולה, מאוד שיווקית, עושה קמפיינים מדהימים. אבל קיבלתי דף פירוט חודשי שמופיע על המסך. בחלק התחתון, איפה שהפונט נהיה מאוד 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 קטן, היו כתובים כל התנאים המשפטיים. מהם המוקדים הפיננסיים במקרה של אובדן הכרטיס וכו'. ואז, פתאום, בתוך הבלוק טקסט הזה, שצריך זכוכית מגדלת כדי לראות אותו, היה כתוב שם, פתאום, הריבית השנתית הינה ככה וככה, ואז פתאום, נקודה והיה כתוב, לא תאמינו, היה כתוב, אנחנו מאחלים לך יום הולדת שמח, ואז זה המשיך. הריבית הנומינלית האפקטיבית השנתית. הייתי המום. בדקתי שוב פעם את הדף וחשבתי שזו מצלמה נסתרת. לא, זה היה אמיתי. מחלקת מערכות המידע הובילה קמפיין פרסונלי של ברכה ליום ההולדת, לי ולעוד כ-200,000 לקוחות של אותה חברת אשראי, שבעצם מה שקרה, התוכנה אפשרה להחליף את ההודעה בהתאם לחודש יום ההולדת, ואכן קיבלתי את הסטייטמנט בחודש של היום הולדת שלי, אבל הכניסו את ההודעה בתוך הריביות. ברור שזה לא ריגש אותי. המסר אפילו הצחיק אותי. ככה לא עושים תקשורת שיווקית פרסונלית. זו דוגמה מצוינת לתקשורת שיווקית פרסונלית, שנבנתה על ידי אנשים הלא נכונים, על ידי אנשים טכנולוגיים / מערכות מידע. אנשי השיווק במחלקת השיווק הם האנשים שצריכים להוביל תקשורת שיווקית פרסונלית. בצד השני של העיר, חברת אשראי אחרת, בערך באותו סדר גודל, ישבו מספר אנשי שיווק עם אנשי קריאייטיב וקיבלו בריף. לאחל יום הולדת שמח ללקוחות החשובים שלהם. כל לקוח שהייתה לו יום הולדת באותו חודש קיבל הביתה חבילת דיוור פרסונלי, שנראתה ככה. מעטפה מרובעת. על המעטפה כל לקוח קיבל מסר אישי ורלוונטי אליו. מתחת לכתובת, בלי מדבקה, הכל על המעטפה היה כתוב, מאיר, יש לנו הרבה תוכניות ל1 בינואר, ולך, סימן שאלה. אישה אחרת, בשם נורית, קיבלה את המסר הבא. נורית, יש לנו הרבה תוכניות ל-21 בינואר, ולך, סימן שאלה. שוב, כל לקוח קיבל מסר רלוונטי עם תאריך יום ההולדת הספציפי שלו על גבי המעטפה, כחלק מתוך הקופירייטינג השיווקי. בתוך המעטפה היה אלון מאוד מיוחד, שהוצב בצורה של פרח, תלת-ממדי. כדי לפתוח את האלון, הלקוח היה צריך לפתוח את הפרח ולפתוח את האלון. האלון עצמו היה אישי והמסר שלו אמר, מאיר, יש כל כך הרבה דרכים לחגוג יום הולדת שממש חבל שהוא בא רק פעם בשנה. כשמאיר פתח את האלון, בתוך הפרוספקט הפנימי הופיע לו המסר הבא, בצבע מלא. יש אנשים שביום שלישי, 1 לינואר, מתכננים להתחבא ולצעוק לך הפתעה, אבל לא שמעת את זה מאיתנו. כל לקוח או לקוחה של אותה חברת אשראי קיבל או קיבלה פנייה שסיפרה להם באיזה יום בשבוע תהיה יום ההולדת שלהם. מאוד מאוד רלוונטי. בתוך האלון גם הייתה אינדיקציה למזל, להורוסקופ של הלקוח. בתוך האלון כל לקוח קיבל 8 קופונים בצבע מלא, שבעצם הזמינו את הלקוח לקבל הטבות בעסקים שרלוונטיים למין של הלקוח, גבר או אישה, לגיל ולאזור בארץ. כל לקוח קיבל 8 קופונים שונים לגמרי, אישיים לחלוטין, בצבע מלא, עם אזכור יום ההולדת שלו, מתי בשבוע, באיזה יום, מה המזל שלו,
וזה יתחלף לעשרות אלפי אנשים. זה שיווק פרסונלי. שילוב של יצירתיות שיווקית, של קריאייטיב שמשלב פרסונליזציה, שילוב של דאטה נכון, מישהו ישב וחישב בתוך אקסל, תאריך יום הולדת שווה יום שלישי. משימה שמאוד מאוד פשוטה לבצע. כמעט בכל חברה בארץ ובעולם יש תאריכי לידה של הלקוחות. מתי הפעם האחרונה שאתם חישבתם אצלכם באיזה יום בשבוע תהיה יום ההולדת או יהיה יום ההולדת של הלקוח שלכם? כל איש שיווק שיוצר קמפיין תקשורתי, לא משנה מה המטרה של הקמפיין, תדמית, מחירות, השקה של מוצר חדש, העברת מידע, שילוב של כל הדברים, כל איש שיווק רוצה וואו פקטור, הוא רוצה אפקט וואו לקמפיין. הוא רוצה שהנמענים, הלקוחות, יקבלו את הקמפיין, יחשפו אליו, יגיבו בהתרגשות, ותהיה אינטראקציה עם המותג. הרבה פעמים שמדברים על שיווק פרסונלי, מנהלים חושבים ששיווק פרסונלי הוא נורא מסובך. אני שומע הרבה פעמים את המשפט בסגנון, טוב, לחברת אשראי יש המון מידע על הלקוחות, יש להם המון דאטה, יש להם אנליסטים, יש להם מערכות מידע מאוד מתוחכמות. לנו אין. לנו יש רק את שם הלקוח, איפה הוא גר, המיקוד שלו, תאריך הלידה שלו, שם המשפחה שלו, מספר הטלפון שלו. אין לנו בכלל מידע. בשקף שאתם רואים, אין כמעט מידע. כל מה שכתוב שם זה רפי, Welcome to תל אביב. אבל אם תסתכלו יותר לתוך המסך, תראו שהאותיות של השם שלי ושל המשפט בנויות מרקדנים. שימו לב כמה זה מיוחד. בסך הכל יש להם את השם שלי. ל-99.9% מהמותגים בישראל ובעולם יש את שמות הלקוחות שלהם, ואם אין להם, נורא קל לאסוף את השמות. כדי ליצור אפקט וואו ולעשות שיווק פרסונלי, לא צריך המון דאטה. צריך להיות יצירתיים ולהבין תקשורת שיווקית פרסונלית. ישראל היא מעצמה עולמית, סופר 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 פאוור, בכל עולם התוכן של שיווק פרסונלי. ממדינת ישראל יצאו חברות שמובילות את התעשייה ואת הטכנולוגיה של שיווק פרסונלי בעולם כולו. וחלק מהחברות האלה אתם מכירים, למשל, HP Indigo, חברה שנוצרה ברחובות בישראל, מובילה את התחום של השיווק הפרסונלי והדפוס הדיגיטלי בכל העולם. ויש עוד כמה חברות כאלה. כל מה שצריך לעשות זה פשוט לנסות. כדי לסכם את מה שכיסינו עד עכשיו, אם רוצים להפיק קמפיין תקשורת פרסונלי, שיצליח לשנות התנהגות, לשפר רווחיות וליצור וואו פקטור אצל הלקוחות שלנו, יש 3 ממדים קריטיים להצלחה. המימד הראשון הוא בעצם שימוש נכון ואינטליגנטי במידע מנותח. לנתח את המידע. כמו שאותה חברת אשראי ניתחה את התאריך לידה והפכה אותו ליום בשבוע, היה שימוש במידע וניתחו אותו. לא בצורה מסובכת, אבל השתמשו במידע. מימד נוסף שהוא מאוד מאוד חשוב, קריאייטיב פרסונלי. ההבדל בין קריאייטיב רגיל לקריאייטיב פרסונלי, הוא שקריאייטיב רגיל זו בעצם משהו יצירתי שלא מתחלף מבין אדם לבין אדם. קריאייטיב פרסונלי הוא קריאייטיב שמשלב אלמנטים מתוך הדאטה שיש על הלקוח בתוך הקריאייטיב עצמו, בתוך העיצוב. למשל,
הקופונים שהתחלפו, למשל המזל של הלקוחה של אותה חברת אשראי, ואנחנו נראה עוד הרבה דוגמאות. המימד השלישי, לא פחות חשוב מהשניים האחרים, הוא פנייה לרגש. נגיעה ברגש של הלקוח או הלקוחה. ברגע שלמשל אותה חברת אשראי פנתה עם אותו קמפיין יום הולדת, ושידרה ללקוח את הרלוונטיות והפתיעה אותו בתוך הפרוספקט, היא נגעה ברגש. שלושת הממדים האלה ביחד, הם סוגרים את התקשורת השיווקית ויוצרים וואו פקטור. דיברנו על ההבדל בין תקשורת תעשייתית, שכולם מקבלים את אותו מסר בטלוויזיה, באינטרנט, ברדיו. מדברים המון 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 על האינטרנט כערוץ תקשורת פרסונלי. רוב התקשורת באינטרנט היום היא סוג של שלט חוצות, סרט בטלוויזיה, שפשוט מוזער לתוך המסך של המחשב שלנו ושודר לנו בכל מיני אמצעים. כולנו מקבלים את אותו סרט, כולנו רואים את אותו בנר. זה לא שיווק פרסונלי. תקשורת תעשייתית משתנה לשיווק פרסונלי. חברת מייקרוסופט הפיקה סרט לאחרונה שכדאי לכם לצפות בו. הוא מדבר בדיוק על זה. Hey there. Long time no see. Looking good. Yeah. Let's just keep this simple. I want a divorce. What now? I think you heard me just fine. Come on. This is me. What's wrong? We don't talk anymore. I just put down a mill on a TV commercial just to talk to you. Exactly. You do all the talking. I never get a chance. Talk on our website, can't you? Sure. If I want to say, order this product. See? It's not exactly a dialogue. What about the print campaign, You can't tell me you missed the billboard in Times Square. That was like a 200-foot tall declaration of love. You're saying you love me, but you're not behaving like you love me. It's not genuine. I don't know. The agency said I was genuinely being funny. Genuinely being charming. They said you would love everything I did. Would you keep your voice down? You're not doing a radio commercial. Look, whether you're funny or not, it's just, I've changed, and you haven't. I mean, we don't even hang out in the same places anymore. You're not even listening, are you? Coupons. You want coupons, don't you? Look, come by the store. I got 2 words for you. Loyalty, reduction. Am I right? That was it, wasn't it? Let's just hug. If you knew me, you'd know I don't care about that. Know you? Sweetheart, I know everything about you. You're 28 to 34. Your online interests include music, movies, and laser hair removal. You have a modest but dependable disposable income. Am I the only one not getting the problem here? I'm out of here. Oh, come on. Don't be like that. Look, I'll tell you what. Come back here tomorrow. I'll give you the chance to win a Bahamas vacation. There's a small chance, minuscule, but technically still a chance. Why don't you like the old days? הגענו לחלק שבו אני אציג דוגמאות של שימוש יצירתי של מותגים בדאטה וביצוע של קמפיינים פרסונליים מאוד מאוד מיוחדים. Factory 54 היא רשת אופנה, היא בעצם רשת של בתי קולבו שמחזיקים מותגים מאוד מאוד אופנתיים מתחום ההלבשה, הנעלה וכו', מותגים מאוד מאוד טרנדים, אוקיי? מותגים כמו דולצ'ה וגבאנה, ורסאצ'ה, דיזל, אדידס, סאקס וכו'. רשת פקטורי 54 רצתה לספר ללקוחות שלה שהקולקציה החדשה הגיעה לחנויות ולגרום להם לבוא לקנות פריטים מאוד מאוד יקרים. מדובר על מותגים מאוד מאוד יוקרתיים. הרשת שלחה הזמנה פרסונלית בתוך מעטפה שהמסר שלה היה לכבוד שרית אלבו, לצורך הדוגמה, שרית אלבו, פקטורי 54, שמחים להעניק לך הטבת VIP בחנות החדשה בוואן פלאזה, או בנמל תל אביב. כל לקוח קיבל
בתוך המעטפה, VIP פס, פרסונלי לחלוטין, שמדמה שרוך. על השרוך היה כתוב Factory 54 Summer Collection 2008, שרית אלבו. השרוך היה ממותג לכל לקוח בנפרד. ה-VIP פס שהיה מחובר לשרוך, כלל הבלטה במתכת, וכולו היה אישי. בתחתית של ה-VIP פס היה קופון פרסונלי, שההטבה התחלפה מלקוח ללקוח. ואני רק ימחיש לכם, אני מחזיק שתי דוגמאות של שני לקוחות שונים. שרית קיבלה 20% הנחה על פריט לבחירתה, ואירנה קיבלה 150 שח מתנה בקנייה מעל 450 שח מקולקציית אביב קיץ 2008. שתי לקוחות שונות, עם הטבות שונות, עם טקסטים ופנייה שיווקית שונה על גבי ה-VIP פס. דבר מעניין נוסף שקרה, זה שבסך הכל החברה דיברה קופון ללקוחות. הקמפיין הזה יצר למעלה מ-22% תגובה תוך פחות מ3 שבועות. ומדובר על אחוז תגובה מאוד מאוד גבוה. בשביל לסבר את האוזן, תגובה, הכוונה היא לקנייה ברשת. מדובר על עסקה ממוצעת מאוד גבוהה, מותגים מאוד יוקרתיים. 22%, יותר מ-22% מהלקוחות שקיבלו את ה-VIP פס הפרסונלי, הגיעו תוך 3 שבועות לפקטורי 54 ורכשו לפחות פעם אחת. דבר נוסף שקרה, זה שבחנויות לקוחות לא הסכימו למסור את הקופון, בגלל שהם רצו לשמור את הקמפיין, בגלל שהוא היה פרסונלי. אז מה שעשינו, אחרי שלב הפיילוט, הוספנו פרפורציה בקופון, כדי שהלקוחה תישאר עם ה-VIP פס שלה. האם אתם מכירים הרבה קמפיינים שיווקיים מנייר, שהלקוח לא מוכן למסור אותם בחנות? Factory 54, חצי שנה לאחר מכן, רצתה לספר שוב על השקת קולקציה חדשה, עונה חדשה ברשת. הרשת מחזיקה למעלה מ-150 מותגים שונים. הקמפיין שפקטורי 54 הפיקה היה מאוד מאוד מיוחד. כל לקוחה או לקוח קיבל מעטפה לבנה שהיה כתוב עליה, רפי, אנחנו מזמינים אותך להציץ ולהתאהב. בתוך המעטפה היה אלון של פנים של אישה. העיניים מוסתרות בסרט כתיפה בצבע אדום. על מנת לפתוח את הפרוספקט שכתוב עליו Factory 54 מזמינה אותך לחשוף ולהיחשף. כל לקוח או לקוחה היה צריך למשוך בסרט האדום ולפתוח את הפרוספקט. בתוך הפרוספקט חיכה מסר אישי לחלוטין, שהתחלף מבן אדם לבן אדם, מלקוח ללקוחה, והמסר אמר, רפי, אנחנו שמחים להזמינך להיחשף, להתאהב ולהתחדש מקולקציית אביב קיץ 2008. רפי, אתה מקבל 20% הנחה לפריט לבחירתך. כל לקוח קיבל הטבה על המותגים שהוא מעדיף. לקוח אחר, באותו קמפיין, שנשלח לקרוב ל-20,000 לקוחות, קיבל הטבה שונה לגמרי. מסר אישי לחלוטין, שפונה לקרין, אבל קרין מקבלת 15% הנחה. וקרין, המותגים שמופיעים לה על ההזמנה הם שונים. הקמפיין הזה יצר למעלה מ-43% תגובה תוך פחות מחודש ימים. למעלה מ-43% מהנמענים
באו לקנות ברשת. עד עכשיו דיברנו על תקשורת שיווקית עם לקוחות קיימים, שיש לנו אותם במערכות המידע ובבסיסי הנתונים שלנו. דוגמה מצוינת לקמפיין גיוס לקוחות שלעולם לא קנו מהמותג, אפשר למצוא ברשת רונן חן. רשת של מעצב אופנה לנשים. הרשת רצתה לפנות ללקוחות פוטנציאליות שלעולם לא צרכו מהמותג. באמצעות שיתוף פעולה עם אחת מחברות האשראי, נבנה קובץ של נשים בגילאי המטרה שגרות באזורים גיאוגרפיים רלוונטיים למיקומים של רשת רונן חן בישראל, ושתבנית הצריכה של הלקוחות האלה תואמת את המותג רונן חן. כל לקוחה קיבלה מעטפה שחורה הביתה, שהיה עליה טיקט אופנה שבתוכו הייתה הכתובת. בתוך המעטפה כל לקוחה קיבלה נייר מתנה, אריזת מתנה שקופה, ארוזה בסרט, קשורה בסרט, באופן ידני, שהטקסטורה של נייר העטיפה היה שם הלקוחה. כל לקוחה קיבלה נייר מתנה אישי לחלוטין, שהטקסטורה שעליו בנויה משם הלקוחה, משוכפל בצורות גיאומטריות על גבי נייר הפרגמנט. בתוך אריזת המתנה היה קטלוג של הקולקציה האחרונה של המעצב, וקופון בצורה של כרטיס פלסטיק, שהמסר עליו התחלף מלקוחה ללקוחה בהבלטה מתכתית על הפלסטיק. בדומה לכרטיס אשראי, אבל זה בסך הכל היה קופון. כל לקוחה קיבלה מסר אישי על גבי הפלסטיק בהבלטה. לדוגמה, ליאת שגרה בירושלים ומוזמנת לחנות החדשה בממילה ליד חומות העיר העתיקה, קיבלה את המסר, ליאת, אין כמו לראות את השקיעה ליד החומה של העיר העתיקה, בשעה 6 בערב. את מוזמנת לחנות שלנו בממילה, ואת מקבלת 100 ש"ח מתנה. ויעל בגבעתיים קיבלה מסר אחר לגמרי, הכל בהבלטה על גבי הפלסטיק. הקמפיין הזה הצליח לייצר למעלה מ-12% תגובה תוך פחות מחודשיים. 12% מהאנשים שלא קנו לעולם ברונן חן, לפני כן, הגיעו ורכשו לפחות פעם אחת. בנוסף, הרשת קיבלה מכתבים וטלפונים מאוד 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 נרגשים מנשים שהתרגשו ושיתפו את הרשת בחוויה המותגית המקסימה לדעתם שהם עברו. זו דוגמה מצוינת לקמפיין פרסונלי שנוגע ברגש ומשתמש בדאטה שבסך הכל היה שם. רשת Keds Kids, שהיא רשת אופנה לילדים, רצתה להשיק את קטלוג החורף שלה ללקוחות. הרשת מפעילה מועדון לקוחות שמונה עשרות אלפי משפחות שחברות במועדון הלקוחות של הרשת, צוברות נקודות ומקבלות פריטים במתנה. הרשת בחרה לפנות ללקוחות הטובות ביותר, לאימהות שקונות הכי הרבה ברשת. נבנה קובץ שכלל כמה עשרות אלפים של לקוחות הכי טובות של רשת Keds Kids. כל לקוחה כזו סומנה במערכת המידע של הרשת בקופה. ברגע שהלקוחה קנתה בחנות, לא משנה באיזה חנות בארץ, והעבירה את כרטיס החבר שלה, במערכת הקופה הופיע חלון למוכרת בחנות שאמר, שרית, לקוחת VIP, קופסה מספר 235. באותו רגע המוכרת הלכה לחדר האחורי, הוציאה
את קופסה מספר 235 ונתנה ללקוחה את הקטלוג החדש של הרשת בצורה של פאזל של 43 חלקים, שהילדים והאימא מופיעים על הפאזל, על כל החלקים, בצבע מלא. כל לקוחה קיבלה מסר שאמר, מרכיבים קולקציה עם עומר וליה, לדוגמה, שמות הילדים שלי. מישהי אחרת קיבלה מרכיבים קולקציה עם יעל, רונן ותום. בתוך הקופסה היו 48 חלקים שיוצרים פאזל עבה, שיוצר תמונה שלמה של הקולקציה, של תמונות מהקולקציה של הרשת, ששמות הילדים וההורים שולבו בצבע על גבי הפאזל. כל משפחה קיבלה פאזל שונה לגמרי. בתוך הקופסה, כל לקוח או לקוחה קיבלה הזמנה לחנות הרלוונטית של אותה לקוחה, של Keds Kids, עם הטבה שהשתנתה מלקוחה ללקוחה. אחוז התגובה לקמפיין עמד על 54%. יותר מ-54% מהלקוחות באו לקנות תוך חודש שוב ברשת Keds Kids. זו דוגמה לקמפיין פרסונלי שערוץ התקשור שלו היה החנות עצמה. הוא אפילו לא נשלח בדואר. הקמפיין היה הצלחה מדהימה. דוגמה מצוינת לקמפיין שמשלב מספר ערוצי תקשורת, קמפיין פרסונלי שמשלב מספר ערוצי תקשורת, מה שנקרא בשפה המקצועית Cross-Media Personalization Campaign, הוא קמפיין שעשתה גם רשת Keds Kids, שרצתה ליצור חשיפה וטראפיק מאוד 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 רציני לרשת. מה שהרשת עשתה, היא בנתה קובץ של למעלה מ-100,000 אימהות בישראל, שיש להם ילדים בגילאי היעד שהרשת מציעה להם בגדים. קרי, גילאי 0 עד 12. כל משפחה כזו קיבלה בדואר גלויה, פרסונלית, בצבע, שאמרה ללקוחה, לדוגמה, לכבוד שרית אלבו, שרית, בואי לגלות את ה-KedZoom TV באתר האישי שלך. כל לקוחה קיבלה כתובת אינטרנט מודפסת, שהיה כתוב, הכתובת הייתה www.kedzoom.com/שרית.אלבו kedzoom.com/יעל.לוי וכו'. 100,000 נשים קיבלו כתובות שונות. כל אימא הייתה צריכה להיכנס בבית או בעבודה ממחשב שמחובר לאינטרנט ולהקיש את הכתובת שלה. מה שהיא ראתה זה האתר הבא. שרית, your personal KedZoom is loading. Enjoy. Sarit, wake up. It's your quality time. Your flight is waiting. Keds Kids Plus חוגגת שנה, ואת מוזמנת ליהנות ממגוון הטבות ומבצעים. Happy birthday, Keds Kids. כמו שראיתם,
כל אימא קיבלה אתר שהיא לא הייתה צריכה להתערב בו בכלל, חוץ מלהקיש את הכתובת האישית שלה, והסרטון שהציג את הקולקציה התחיל לרוץ באופן אוטומטי. האתר עצמו דיבר אל שרית, יעל, או כל לקוחה שהייתה בקובץ באופן אישי, בסאונד אישי לגמרי. התמונות בתוך הסרטון התחלפו בהתאם לשמות הילדים. בסרט שראינו, השמות היו עומר וליה, ואתם מוזמנים אפילו לחזור ולצפות בסרט שוב פעם ולשים לב לפרטים המתחלפים. למשל, לא שמים לב בפעם הראשונה, אבל שימו לב לשם שמופיע על קיר הגרפיטי בצבע ירוק. כל האתר התחלף מבן אדם לבן אדם. סך הכל נוצרו 100,000 מיני סייטים שהחליפו סאונד, תמונות, טקסט והטבות. אחוז התגובה היה 37%. 37% מהאנשים, מהאימהות שקיבלו את הגלויה המודפסת הביתה, נכנסו לכתובת אינטרנט האישית שלהם מהמחשב, תוך פחות מחודש. בנוסף, הקמפיין גם אפשר להפיק אתרים פרסונליים חדשים לחברים ומשפחה. למעלה מ-20% מהתגובות היו אנשים שגם יצרו אתרים למשפחה ולחברים שלהם. שוב פעם, שימוש מאוד יצירתי בפרסונליזציה, בדאטה, רגש וקריאייטיב. דוגמה מצוינת לקמפיין פרסונלי יצירתי, דווקא מתחום הרכב, הוא של חברת מיצובישי. חברת מיצובישי רצתה למכור דגם יקר של רכב מסוג מיצובישי אאוטלנדר ללקוחות שיש להם רכבים 5 ו-6 שנים אחורה. בעצם להציע שדרוג. המשימה המיוחדת והמאתגרת של הקמפיין הזה הייתה שבאותה תקופה כל הכתבות וכל התקשורת הייתה מלאה במידע שבעצם אמר ללקוחות בדיוק את ההפך. למה לא כדאי לקנות רכבים עכשיו ולהמתין? החברה שלחה דיוור ישיר לכל לקוח שבעצם על גבי המעטפה ראו את הדגם, את הרכב החדש, ועל גבי לוחית הרישוי היה רשום השם של הלקוח, והיה כתוב, זה הזמן להשתדרג, רפי אלבו, על גבי לוחית הרישוי. בתוך המעטפה הייתה תמונה מאוד יפה של הרכב, והיה כתוב, לדוגמה, דורון, זה הזמן להשתדרג. כשדורון פתח את העלון, הוא ראה מראה של הנהג וצילום של פנים הרכב. המסר השיווקי היה, דורון, השדרוג שאנחנו עומדים להציע לך כל כך הפתיע אותנו עד שהדפסנו את הטקסט הפוך. עליך לכוון את המראה אל הטקסט ההפוך כדי לגלות מה ממתין לך באירוע המחירות המיוחד שיערך ביום חמישי וכו'. ברגע שהלקוח קיפל את המראה לכיוון הטקסט, בתוך המראה הוא ראה מסר פרסונלי שנתן לו הצעה שיווקית מאוד מיוחדת לשדרג את הדגם הקודם, אישית לחלוטין, עם שמו בתוך המראה בצבע אדום. זאת הייתה השתקפות הפוכה של פרסונליזציה ושימוש במראה על גבי נייר. הקמפיין היה מאוד מוצלח ונמכרו לא מעט רכבים. דוגמה נוספת לשימוש מאוד יצירתי בחומר מיוחד ופרסונליזציה היא של רשת פדני. הרשת רצתה להזמין לקוחות שלה לחנות חדשה שנפתחה באחד מהקניונים בארץ. כל לקוח קיבל הזמנה אישית, מעטפה פרסונלית עם מסר אישי שהתחלף מלקוח ללקוח. בתוך המעטפה, כל לקוח קיבל הזמנה אישית לחלוטין לחנות החדשה עם שמו על גבי ההזמנה, שההזמנה שובצה באבנים אמיתיות. אלפי לקוחות קיבלו הזמנה אישית לחלוטין, משובצת אבנים. שימוש מאוד יצירתי של חומר ושיווק פרסונלי. אחרי שראינו את הדוגמאות המאוד מגוונות של מותגים שונים
שימושים מאוד שונים בשיווק פרסונלי, בקריאייטיב ודאטה ביחד, חשוב מאוד לחדד נקודה שמאוד מאוד משפיעה על התוצאות. אזהרה חשובה לאנשי שיווק. שיווק פרסונלי הוא לא גימיק. אם מתייחסים לשיווק פרסונלי כאל גימיק, זה לא עובד. שיווק פרסונלי זו תפיסה שלמה. ככל שמפעילים יותר יצירתיות שיווקית, יותר יצירתיות בשימוש במידע, יותר יצירתיות בשימוש בחומרים מיוחדים, כמו לדוגמה מראות, אבנים, אור, ריח, יחד עם פרסונליזציה, התקשורת השיווקית הופכת לאפקטיבית מאוד, וגם משפיעה על השורה התחתונה. נושא חשוב נוסף הוא פרדוקס אחוז התגובה. מהו אחוז התגובה הממוצע לקמפיין פרסונלי? בתעשיית השיווק בארץ ובעולם ישנה תובנה או תפיסה שמשוכפלת ממנהל למנהל לאורך השנים, שאומרת את הדבר הבא: אחוז התגובה הממוצע מקמפיין פרסונלי, או בכלל, אחוז התגובה הממוצע מדיוור, עומד על 1.5% עד 3%. מניסיוני, ניסיון מצטבר של למעלה מ10 שנים בעבודה עם מותגים בארץ ובעולם, מסקטורים מאוד מגוונים, מאות קמפיינים פרסונליים שביצענו וניתחנו, אחוז התגובה הממוצע של קמפיין פרסונלי שנבנה כמו שצריך, עומד על יותר מ-15% תגובה. ישנם קמפיינים שאפילו עברו 90% תגובה. בממוצע, אחוז התגובה הוא למעלה מ-15%, שזה אחוז תגובה פנומנלי מבחינה שיווקית. כל מה שצריך לעשות בשביל להצליח בשיווק פרסונלי, זה לנסות. צריך בכל חברה בן אדם אחד שיתחיל לנסות שיווק פרסונלי, שיתחיל לחשוב שיווק פרסונלי. שימוש מאוד מאוד מתוחכם בקריאייטיב, פנייה לרגש ושימוש בדאטה. ברגע שמחברים את כל הכוחות האלו יחד, מקבלים אחוזי תגובה פנומנליים. אני מקווה שהצלחתי לפתוח בפניכם עולם שלם בכל מה שקשור לשיווק פרסונלי. כדי ליישם את מה שראיתם, הטכנולוגיה זמינה וקיימת היום. מצד אחד, מערכות הדפוס הדיגיטלי של HP Indigo, שמאפשרות הפקות מאוד מאוד איכותיות, ומצד שני, מומחים שיווקיים שמתמחים בחשיבה ובתקשורת שיווקית פרסונלית, שמשלבת דאטה וקריאייטיב. בכל שאלה, תהייה ומידע נוסף, אתם מוזמנים לפנות אליי, כתובת האימייל שלי מופיעה והטלפון. תודה ובהצלחה.